שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז מתקשרת הילרית. והיום אני רוצה לבשור לכם מסר מעולם העליון, מקלפי מעגלי שיח. אלה קלפים נועדו להשראה ותהליכי העצמה ושינוי. יש כאן שבעה קלפים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. אני מזמינה אותך לעצום עיניים, לחשוב על נושא, איזשהו תחום בחיים שכרגע מעסיק אותך ואת רוצה פתרון או איזשהו מסר עבורו, ולבחור מספר אחד מתוך שבעה האופציות ולקבל מסר שמיועד לך. ואנחנו נתחיל עם קלף מספר אחת. מסר שאומר לבנות בעצמי. אוקיי? מה התקשור אומר בעצם? מה המסר? אם את כרגע נמצאת בשלב בחיים שאת רוצה להתגרש וללכת, זאת אומרת, לפתוח עסק חדש, לעבור דירה, זאת אומרת, את צריכה לא לפחד ללכת לעבר המטרה שלך. אם כבר החלטת וכבר זה משהו שלא עוזר לו גישור ולא כלום, אם את נמצאת בתהליכי גירושים, אז העדות כאן בעצם, המסר הוא לא לפחד. אם כבר את בדרך הזאת וכלום לא עזר והחלטת ללכת בדרך עצמאית ולבנות את החיים שלך בעצמך, לכי לכיוון הזה, אבל בלב שלם. ותדעי שאת תצליחי לבנות את עצמך, לבנות את החיים שלך ואת העבודה שלך, ואם זה לגדל ילדים, והפעם בזכות עצמך. זה היה קלף מספר אחת. עכשיו אנחנו נעבור לקלף מספר שתיים. כל מי שבחרה שתיים, והמסר הוא כזה: להתבונן ממרחק הזמן. להתבונן ממרחק הזמן. מה הדרכה מוסרת? הדרכה מוסרת שאם את נמצאת באיזושהי סיטואציה כרגע, עכשיו, ואת נמצאת באי ודאות, בלא נודע, תנסי להסתכל על החיים שלך כאילו את כבר נמצאת בעתיד, אוקיי? תדמייני את סיפור חייך, איך את בונה אותו ממקום, זאת אומרת שאת עדיין לא הגעת אליו. תדמייני, תזמני, תבני. זה מה שאת צריכה לעשות. לדמיין את עצמך מצליחה, כשאת עדיין כאן, לראות את עצמך כבר בהווה ועתיד. וזה יביא לך הצלחות. זה בעצם ייתן לך כוחות לנוע קדימה ולהיות אופטימית. קלף מספר 2 היה. וכל מי שבחרה קלף מספר 3, מה המסר? המסר הוא כזה: לכתוב מחדש את סיפור חיי. לכתוב מחדש את סיפור חיי. אוקיי, אז מה הדרכה מוסרת לך? בואי נראה. גם אם היית בשפל, בהרס, אם היית נשואה והתגרשת, אם היית בזוגיות לפני אירוסים, חתונה, והכל התפרק וזה הוריד אותך מהחלומות שלך, אז מה שהמסר אומר פה,
תצרי את חייך מחדש. קודם כל, תתחילי להיות אופטימית, להאמין בחיים, כי החיים הם חזקים. לראות את החיים שלך מתחילה מההתחלה ומגשימה את עצמה. לראות את הערס הזה שקרה כמשהו שמלמד אותך לחיות את החיים, מביא אותך לניסיון חיים, מעצים אותך. והפעם כשאת מלאת ניסיון והזדמנות לחיים חדשים, את גם תזמני את הזוגיות הראויה והנכונה לך. זה המסר שלישי. כל מי שבחרה בקלף מספר 4 לנהוג בנחישות, זה המסר, לנהוג בנחישות. מה שנמסר לנו מההדרכה זה ככה, שאם את החלטת ללכת באיזושהי דרך חדשה בחיים שלך, לכי בצורה נחושה, בלי לעצור, בלי להסתכל לצדדים, בלי להסתובב אחורה, אלא לראות רק את המטרה שלך וללכת לכיוון המטרה. בלי הסחות דעת, בלי כל מיני מייעצים למיניהם, אלא להיות חזקה בהחלטה שלך ומחליטה. ואם את הולכת בעקשנות ונחישות לעבר המטרה, את גם תשיגי נחת בחיים שלך. זה היה קלף מספר 4. כל מי שבחרה קלף מספר 5, המסר אומר, להבין מה מפחיד אותי באמת. להבין מה מפחיד אותי באמת. ההדרכה מוסרת בשבילך שאת צריכה להסתכל באמת במציאות שלך, לראות איפה את נמצאת, מה השגת בחיים שלך, מה עשית, מה הספקת, ומה מונע ממך להתקדם, לנוע לעבר החלומות שלך והמשאלות שלך. תעשי חשבון נפש עם עצמך, תוך כדי שאת עושה דמיון מודרך, כשאת שוכבת, עושה מדיטציה, דמיון מודרך, ואת תקבלי מסר מה הדבר הזה שמעכב אותך. כשאת תמצאי את הדבר הזה כמסר שיבוא ויתגלה לך, את תצליחי לעצור את זה ותצליחי להמשיך בדרכך לעבר החלומות שלך. זה היה מסר חמישי, ועכשיו אנחנו עוברים למסר שישי. מי שבחרה קלף מספר 6, מה רוצים למסור? לגשת לזה לאט. המסר הוא לגשת לזה לאט. מה הדרכה מוסרת? יש משפט שאומר, מה שבא מהר הולך מהר. גם כאן נאמר, אל תמהרי לעשות
איזשהו משהו, זאת אומרת שכבר תכננת, אבל בפול גז, לא לראות בעיניים ופשוט ללכת בלי לבדוק את זה, בלי לברר, בלי לחקור. בשום אופן המסר אומר לא למהר, אלא קודם כל לחקור את העניין לעומק. אם נניח את עכשיו רוצה לפתוח עסק וללכת לעבוד עם איזשהו שותף, קודם כל תבדקי עליו מי הוא, מה הוא, אל תחתמי על שום מסמך. קודם כל תקחי עורך דין, תבדקי שהכל נכון ולא פיקטיבי ולא מזויף ולא מישהו נוכל. קודם כל לבדוק הכל בצורה שלמה ורק אחר כך לגשת לזה. והמסר אומר לגשת לזה לאט. הכוונה לא למהר. מה שבא מהר הולך מהר, למהר זה לא סימן טוב. זה המסר השישי. כל מי שבחרה בקלף מספר 7, חביב ואחרון, שאומר לטבל במעט הומור, לטבל במעט הומור, זה אומר כך. ההדרכה רוצה למסור לך שאת לוקחת מאוד קשה את החיים, מאוד רציני. את לרגע לא משתחררת. את צריכה גם ליהנות בדרך. לא ללכת בצורה כמו חיילת ולהגשים ולעשות, אבל גם מתוך פחד. תוסיפי לזה גם, כמו שנאמר כאן, טיבול. לטבל במעט הומור, תצחקי בדרך, תעשי כל מיני דברים שתהני מהם. את צריכה ליהנות מהדרך ולא ללכת בוכת בצורה שאת לא נהנית מהדרך עצמה, אלא ללכת לעבר המטרה ולהשיג אותה. תקבלי דברים ביותר כלילות, בנועם, בזרימה. תהני בדרך. את הולכת לקראת איזשהו שינוי, יכול להיות מאוד מעבר דירה, ואת קצת חוששת, את אובר רצינית, ואפילו מפחדת. לא. אז מה שאת צריכה לעשות, זה ללכת, לבדוק, ליהנות מהדרך עצמה, ולחייך. לא לשכוח לחייך. כשאת בטוב, כל הסביבה איתך בטוב. אז מה שרצו למסור לך יקרה, תקבלי דברים בקלות יותר ובזרימה. זה היה המסר השביעי, האחרון והחביב. מקלפי מעגלי שיח. אני מאחלת לכל אחת ואחת מכן להצליח למטרות שלכם ושאיפות שלכם. תרגישו טוב, תשמחו, תהנו, תאכלו בריא, תעשו פעילות גופנית. תקבלו את החיים בקלות יותר. תהנו מהדרך. וכפי ששמתם לב, יש כאן קבוצת נשים שמאוד מאוד יש להם במשותף. כל מסר היה מאוד תואם למסר שהיה לפני ואחרי. אתם יכולות לקחת את כל המסרים שנאמרו וליישם אותם. שנתבשר בבשורות טובות וכל טוב. אני אשמח כמובן לתגובות המרגשות שלכם, כמו תמיד, לשיתופים שלכם. אני אוהבת אתכם ותמיד תמיד כאן בשבילכם, להעצים אתכם. בשורות טובות.